3, 2, 1. I could stay away just to hear you breathing. Everything I could smile and you אני מוכן. אתה מוכן. אני מוכן. אני מוכן. אני מוכן. ואני מוכן. ואתה מוכן. וגם אני מוכן. וגם אתה מוכן. ואני ואתה ואני ואתה ואתה ואני ואני ואתה. איזה אוצר מילים מדהים יש לבחורה הזאת. היא אמרה אתה ואני ומוכן. ומה זה? ואתה ואני ואני ואתה ויום. בוקר טוב. בוקר טוב. What the fuck? צילומים? אני הולך לצילומים, כן. אני חתיך. אני יפה ואני דוגמן. יא עיניים כחולות, יא קסם, יא אף קטן, יא לבן. בוא, יא לבן. בוא, בוא. אה, יא, אה. אוו, יא. יא, אה. תטוסיק, תטוסיק, תטוסיק. אה, יא. דוגמן לבחור. אני אלך על המסלול, אני אלך על המסלול. עוד הפחרה! עוד הפחרה! יאללה אחרי זה, אנחנו מאחלים לך יום נפלא וקסום. יאללה סמוקי, אנחנו מחכים לך. יאללה! פיסטופ, בי רדבק. נשארנו פה רק אני ואת. אני הרגע התאפרתי. הרגע התאפרתי. איך, זכרתי חביתה עם בצל, איך! Few moments later. Are you calling me? Are you trying to get through? Stop, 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 stop. זהו, בוא להם בתחרות. על השאטגן הם נעולים. אז בוקר טוב חברים, כאן שר קליזו, וקודם כל, לפני הכל, אנחנו מאחלים יום קסום לכולם. יום מלא באנרגיות ווייב חיובי. רגע, זה שלי! יום מלא באנרגיות ווייב חיובי, חברים. מכאן אנחנו זורים לחדר כושר, או באשקלון. נתחיל את הבוקר ככה באנרגיות. ואז נראה, אין איזה תכנון מיוחד, אבל אתם יודעים, אני מאמין שיהיה מעניין. בואו נתחיל. זה חדר כושר וזה באשקלון. בואו נשאר תדמיתיים. תדמיתיים. כן. להתנהג כרגיל. סליחה? סליחה, אפשר להתחתן איתך? כפרה. קפצנו פה על הסיקס פק באשקלון, לשמור על שייפ, לשמור על שגרה. אבל הפעם אמילי הצטרפה אלינו. לא. לא. היא בחורה תוקפנית. בגלל זה אני אוהב אותה. אוו יא! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! את תהיי בשקט שם. תמשיכי לעשות את הרגילים המוזרים האלה שאת עושה. היא לא מרימה כלום, רק את המרפק. עובדת על המרפק. טוב! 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 יו! Oh yeah! Oh yeah! Yeah! Oh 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 yeah! תנחש! ככה טוב, רק שלוש! וואו! חטבת! מה זה? תעשי קוביות? מה זה? באימון אחד! וואו! בסדר! Oh yeah! You've made a mistake saying I cannot run this race. It's playtime, I'm gonna crush your face. This is not a fucking phase. Hey guys, I know you feel that bass. Roll with that until you see my... מה, אתה חדש דין? כן! אז אחרי שהיינו בחדר כושר ודפקנו אימון לפנים, הסתפרנו, התקלחנו, אכלנו, ועכשיו חברים נקפוץ לבאולינג. זורם לכם באולינג? בטח! שלום! שמענו שזה הקניון הכי טוב בעולם. אך של איפה הבאולינג? למטה. למטה? תקשיבו, איך לקרוא אתכם בבאולינג? איפה, נראה לך? איך לקרוא אתכם בבאולינג, אחי? הייתי מנוסה פעם, הייתי כדור. יאו! פוצץ, אחי, מה הולך פה? סליחה? אפשר לקבל שירות? המקום פה מפוצץ. ויש רשימת המתנה ארוכה. אי אפשר באמת לשחק. זה מילי, אולי תשעשעי אותה בינתיים. אה? עם אמילי תעשה, יאללה, תעשו תמונה, אמילי, יאללה, ותמונה. עם אמילי, וואו. כל מי שרוצה תמונה עם אמילי עכשיו. אבל מה זה הפרצוף הפוקר פייס הזה? תחייך, אחי, תוציא לשון. יאללה, אוכל אותך, יא אף קטן. צלם אותי גם ליוטיוב, צלם אותי גם ליוטיוב. מה אתם עושים? אתם עכשיו בחופש גדול, נכון? כן. מה עושים במהלך היום? בולשים. מה, אז אתה רוצה בלוגריסט? למה אתה לא פותחים עמוד יוטיוב? מצאנו משהו מעניין. וואו, איזה עקומים! ראו, אתם! טוב, טוב! אה! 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 אה
מה, יש לנו עוד שלוש אסימונים? יש לנו עוד שלוש אסימונים! נראה אם אנחנו עשירים, נראה נקנה בית או משהו כזה. אה, איימן, את רוצה את המכה? וואן שאט, וואן שאט. אתה רואה שאתה מכה בטור. רגע, רגע, היא מסוכנת. היא מסוכנת, רגע. תן לי, תן לי. שלוש, שתיים, אחת. שמונה מאות שמונים ושבע, כמה עשית פעם קודמת אחי? בום! טוב! בוטל הבאורלינג, אנחנו נחטוף הביתה ונסיים את היום שלנו. הבטחת לגלידה. אבל היום התאמנו, עשינו ספורט, כושר. מה, חטוי, רואים שזה משמין? מה? לא סתם התאמנו, אמילי. לא, לא. לא, אני רוצה גלידה, אבל. לא, מסתכל עלייך, הוא מסתכל עלייך. אני רוצה גלידה. די, חלק, בואי לך, בואי לך. עשינו היום אימון בחדר כושר, משהו. אני רוצה גלידה. אני רוצה גלידה. אנחנו נקנה לך גלידה מחר. אנחנו נקנה לך גלידה מחר. אני רוצה גלידה. בואי הביתה. לא, לא. טוב, נקנה לך גלידה. גלידה מקרר. תביא לי גלידה, אחי. איזה גלידה את רוצה? אני רוצה הכל. וואי, וואי. אמילי זכתה בבחורת סצנה מספר אחת בעולם, אחי. אני אגיד לך מה אני חושב הכי טעים. אני גדלתי על פיסטוק מאוד מאוד טעים. זה רק נראה ירוק, זה טעים. פיסטוק אש. מה עוד את ממליצה? על המסטיק? מסטיק פחות, פחות. טעים? לא תקחי אוריאו? פיסטוק אחי וזה לוטוס. עכשיו טוב לי. מה אתה עושה? בואי תלכלכי עוד, עכשיו הוא שטף פה גברת. אם זאת הייתה אמא שלי, אתה רוצחת אותה. כן, תלכי תפילי בכל הקניון. אם אתה מסתובבת עם איזה מפילה בכל הקניון. מעלוז, מעלוז. תביא לה. וזהו להם חברים, אני סיימתי את היום שלי, אני מקווה שנהנתם ואני מקווה שחויכתם. היום פעמון הולך לקיקו גיימינג. קיקו, תודה רבה שהפעלת פעמון והתחלת לקבל עדכונים חמים ממני. חברים, גם אתם רוצים לקבל עדכונים חמים על כל פוסט שאני מעלה, ותודה אישית ממני, תירשמו כמנוי, תפעילו את הפעמון ותגיבו למטה בתגובות כשסיימתם, אני בודק את זה. אמין, את רוצה להגיד להם משהו? אני רוצה להגיד ששכחת משהו. מה שכחתי? אתה לא זוכר? לא. שאני עדיין לבד אולי. עדיין לבד אולי. אמרתי לך שהכל בסדר, את לא סומכת עליי. האמת שאני סומכת עליך. סומכי עליי. סגור. וזהו חברים, אנחנו נתראה מחר, כי גם מחר עולה ולוג חדש.